חלמת על היום המיוחד, בוא תציע לאהבה שלך לעד. כשאתה קורא עם טבעת ביד, אנחנו נהפוך את הרגע לזיכרון. איתנו היא בטוח תענה לך כן, עם תשוקה, מקצועיות ואמונה. הלב הלבן, הבחירה הנכונה. שמחה גדולה, רגע מושלם, חלום מתגשם, ישראל המפיק נותן את כל הלב והנשמה. תן לנו לעשות בשביל את העבודה. מגיעים לכל מקום בארץ כדי להגשים לך את החלום. צילום נדיר שתופס את כל הרגעים, מהקלאסי ועד היוקרתי ביותר, בעיצוב